בגמרא במסכת גיטין, הגמרא שואלת שאלה, למה תקנו זמן בגט? נסביר את השאלה. גט זה הלכה מהתורה, מצווה מהתורה. אם אדם רוצה, בעל רוצה לגרש את אשתו, צריך לכתוב לגט, שטר שהיא משוחררת. אבל לא כתוב בתורה, מהתורה לא צריך לכתוב את הזמן של נתינת הגט. חכמים תקנו שיהיה בגט גם זמן, ואם אין זמן, חכמים פסלו את הגט. לכן הגמרא שואלת, למה תקנו בעצם זמן בגט? הגמרא אומרת שתי תירוצים. אחד תירוץ של רבי יוחנן, אחד תירוץ של ריש לקיש. ורבי יוחנן אומר, שמא יחפה על בת אחותו. נסביר מה הכוונה. מה הכוונה? מותר לאדם לשאת את בת אחותו לאישה. ואדרבה, הגמרא אומרת שאפילו זה מעלה. למרות שבדורות שלנו זה לא מצוי, אבל בתקופת חז"ל זה כן היה מצוי שאדם נושא את בת אחותו לאישה. אומרת הגמרא, ושמא היא תהיה עם מישהו אחר, והיא קלקלה, ואז היא אסורה כאשת איש, ואם אסורה כאשת איש, דינה בחנק. זה מהתורה. אומרת הגמרא, אבל אם לא יהיה כתוב את הזמן בגט, אז הוא יגיד, הבעל שלה, שזה בעצם דוד שלה, שהתרתן איתה, הוא יגיד, כן, היא הייתה עם מישהו אחר, אני גירשתי אותה לפני זה. כדי שלא יהיה מצב כזה, קבעו שיהיה כתוב הזמן בגט, כי הוא יחפה עליה. שואלים שאלה, בעל שאשתו עשתה כזה דבר, הוא יוצא לחפות עליה? למה שיוצא לחפות עליה? אז אומרת הגמרא, הראשונים מסבירים את דברי הגמרא, הם אומרים שלדוד יש אהבה מיוחדת לבת אחותו, וגם אפילו שהיא פגעה בו, בעצם היא קלקלה כנגדו מה שהיא עשתה, ואף על פי כן הוא רוצה לחפות עליה. כי למה? כי יש אהבה מיוחדת לדוד לבת אחותו. זה הסוגיה במסכת גיטין. כתוב בספרים הקדושים ששלמה המלך בחוכמתו הגדולה, שידע את כל תוואים של בני האדם, ידע מהאהבה הזאת, ולכן הוא כותב בשיר השירים, אני לדודי ודודי לי, הוא ממשיל את הקשר שלנו עם הקדוש ברוך הוא לקשר של בן דוד לבת אחותו. ומה החידוש בזה? שאפילו שאנחנו עושים עבירות, אנחנו עושים את זה כנגדו. אבל ברגע שאנחנו מקיימים אני לדודי, מיד הקדוש ברוך הוא מחפה עלינו. וגם אם יבואו מקטרגים, הקדוש ברוך הוא יסתיר את זה מהם, את האמת. הוא לא יסתיר מהם, הוא יגיד להם, בסדר, זה בעיה שלי, זה פגיעה שלי, אני מקבל את זה. למה? כי יש לו אהבה כזאת לקדוש ברוך הוא אלינו, שאפילו שאנחנו בעצם, כשאנחנו עושים עבירות, במי אנחנו בעצם כביכול פוגעים? אנחנו עושים את זה כנגדו. אבל אף על פי כן יש כזאת אהבה, וזה מה ששלמה המלך התכוון בשיר השירים, והמשיל את אהבת העם ישראל. הכל זה משל של שיר השירים, זה משל של אהבת נשמות ישראל הקדוש ברוך הוא ושל הקדוש ברוך הוא אלינו. אז שלמה המלך התכוון להגיד דווקא העניין של דודי, להגיד לנו את הנקודה הזאת, שגם שאנחנו כביכול מקלקלים כנגדו, הוא מוכן למחול לנו. הוא רוצה, לא מוכן, רוצה למחול לנו. אבל עוד דבר מרמז שלמה המלך בשיר השירים, אני לדודי ואז ודודי לי. אז אנחנו עכשיו צריכים לקיים, וזה מה שכתוב בראשונים, שאני לדודי ודודי לי זה ראשי תיבות אלול, שהבחינה הזאת היא בעיקר מתעוררת בחודש אלול. באמת כל השנה היא קיימת, אבל בחודש אלול מתעוררים הרחמים של דודי, הבחינה של דודי, וזה עומק העניין של לכן נרמז עניין החודש אלול דווקא בפסוק הזה, אני לדודי ודודי לי, להגיד לנו שהקדוש ברוך הוא מוכן לחפות עלינו, הוא מוכן למחול לנו לגמרי, אפילו שמה שעשינו זה כנגדו, הוא מוכן למחול. אבל יש עוד דיוק בפסוק. מתי הוא מוכן למחול לנו? שאנחנו מקיימים אני לדודי, ואז מתקיים ודודי לי, ואז הוא מחפה עלינו. אבל אנחנו צריכים לקיים אני לדודי, ואז מתעורר אהבת הדוד, אהבת הדוד. איך אנחנו, מה עלינו לעשות בעצם כדי לעורר את הרחמים? בדרך כלל, מתי הקטרוג על האדם? ביום הדין, בראש השנה. אז בראש השנה אנחנו רוצים שהקדוש ברוך הוא יחפה עלינו.
שהקדוש ברוך הוא בעצמו יסתיר כביכול את האבונות שלנו מהמקטרגים, כמו שהדוד היה מוכן לשקר בשביל להציל את הבת אחותו, אפילו שהיא קלקלה כנגדו, אנחנו רוצים לעורר בשמיים את המידה הזאת ואת הרחמים, את הרחמים האלה. כדי שנוכל לעורר את זה, אנחנו צריכים לקיים אני לדודי. אם אנחנו מקיימים, זה החודש שלול, אנחנו מקיימים בחודש שלול אני לדודי, אז בראש השנה הקדוש ברוך הוא יקיים ודודי לי, ואז הוא יחפה עלינו. אז יש לנו את העבודה שאני לדודי. מהי העבודה? שזה בעצם העבודה, באמת זה עבודה של כל השנה. רק בחודש אלול היא מתעצמת ומתחדדת מאוד העבודה שנקראת אני לדודי. למעשה אנחנו קוראים לחודש הזה חודש הרחמים, חודש התשובה. אנחנו, לכן גם הספרדים כבר נוהגים להגיד כבר מעכשיו סליחות. בדרך כלל אתם יודעים למה אשכנזים לא נוהגים להגיד סליחות והספרדים כן. קודם כל, מכאן ראיה של הספרדים יש יותר עבירות. לא שאני רוצה לקטרג, אבל זה, הם הבינו, זה אחרי הם אומרים. אבל באמת רוצים, יש כאלה שאומרים שזה הכל בגלל שהם אוכלים קטניות בפסח. אשכנזים לא אוכלים קטניות בפסח, אז מספיק להם איזה 3-4 ימים של לעשות תשובה לפני ראש השנה. אבל כל העניין של הסליחות, זה מגלה בעצם על המהות של החודש הזאת, שזה עבודה של תשובה. צריך קצת להתבונן בעצם מה הכוונה לעשות תשובה? מה זה המהות הזאת של העניין של התשובה? ואם אנחנו נתבונן בעומק הדבר, למעשה, כמעט כל המציאות של הדור שלנו זה מציאות התשובה. אמרנו את זה, כמה פעמים הזכרנו את זה, שב-40 שנה האחרונות יש הרבה תהליכים, עם ישראל, העולם, מדינת ישראל, אומרים אין סוף תהליכים, אין סוף מאורעות. ויש הרבה חכמים, כלכלנים, אנשי ביטחון, אנשי מדע, שכל הזמן מדברים. אבל על התהליך הכי עמוק והכי פנימי בעם ישראל לא מדברים. בתקשורת על כל פנים לא מדברים. אתם יודעים מה זה באמת? זה התשובה. לפי מה נדע שזה באמת התהליך הכי עמוק? פשוט נסתכל, נתבונן כמה בעלי תשובה יש ב-45 שנה האחרונות. כי התשובה התחילה ממש בניצוצות ראשונים לפני 45 שנה. זה היה איזה שחקן, אומן, שמרדכי ארנון קראו לו. אחר כך הוא היה חבר של אורי זוהר, ושם בעצם זה התחיל. אתם יודעים, עד היום כמה בעלי תשובה יש, אנחנו לוקחים את כל המגוון. מההתחזקות הראשונה, עד שכל אחד לפי בחינתו. אתם יודעים כמה בעלי תשובה יש? 2 מיליון. בערך 2 מיליון. יכול להיות שאפילו יותר מ-2 מיליון. זה, בעצם אנחנו נמצאים בתוך תהליך מאוד מאוד עוצמתי, מאוד עמוק, שעם ישראל משתנה, ושימו לב, וזה אחד הדברים הפעילים ביותר. אף אחד לא מדבר מזה. זאת אומרת, בתקשורת, במדיה, לא מדברים מהנקודה הזאת של התשובה, פה ושם איזה ניצוץ שולחים. אז מישהו אמר לי, איך זה יכול להיות שיש כזה תהליך, ובעצם כולם מתעלמים ממנו? אמרתי לו, זה מה שהגמרא אומרת. אין משיח בא בסך הדעת. זה הסך הדעת. שלא שמים לב בעצם, העניין של המשיח, הגאולה, זה קודם כל שחוזרים בתשובה. זה הסימן הכי מובהק שאנחנו מתקרבים לגאולה. על כל פנים, אז באמת הנושא הכי עמוק זה התשובה. השאלה היא, באמת השאלה היא, מהי תשובה? מה זה נקרא לחזור בתשובה? ואיך הרמח"ל כותב במסילת ישרים, אני אכתוב ואני אדבר על דברים שלכאורה הם פשוטים ומובנים, אבל מרוב שהם פשוטים ומובנים לא שמים לב אליהם. והרבה אי בהירות, לא מספיק מחודד הנקודה הזאת, באמת, מה זה נקרא לחזור בתשובה? באמת בתשובה יש כמה רובדים, זה לא רובד אחד. יש בזה כמה רובדים בעניין של התשובה. יש רובד אחד של תשובה, זה לשנות את המעשים. וברגע שאדם לא שמר שבת, הוא שומר שבת. אדם לא הניח תפילין, הוא מניח תפילין. זה ודאי, זה גדר של תשובה. אבל צריך לדעת שזה נקרא גדר חיצוני של תשובה. כשאנחנו אומרים את המושג הזה, גדר חיצוני, זה לא מתוך חס וחלילה להקל ראש או לזלזל. לא. אלא זה מושג בחסידות ובקבלה שיש חיצוניות ויש פנימיות. אומר רבנו אריה הקדוש, שינוי המעשים זה נקרא גדר חיצוני. בכל דבר, בכל תחום. המעשים זה נקרא גדר חיצוני. זה גדר חשוב, אבל עדיין נקרא גדר חיצוני. אבל יש גם בחינה של תיקון של לחזור בתשובה מבחינת הפנימיות.
וזה עניין אחר לגמרי. לחזור בתשובה מבחינת הפנימיות, זה מהלך אחר לגמרי, וגם בזה יש רובדים. זה לא דבר אחד, יש בזה רובדים. נתמקד בנקודה הכי יסודית וחשובה, והכי להלכה למעשה בעניין של הבחינה של התשובה הפנימית. מה זה למעשה לחזור בתשובה מבחינה פנימית? אז צריך לדעת שכל יהודי זה חלק אלוקא ממעל, על זה אנחנו אומרים בבוקר, אלוהי, נשמה שנתת בי, טהוראי, אתה וראתה. על מה אנחנו מודים לקדוש ברוך הוא? על הנשמה האלוקית. בעצם עצם האדם היהודי זה נשמה אלוקית. העצמות של הנשמה זה בעצם הנשמה האלוקית שבקרבנו. אבל הקדוש ברוך הוא שלח אותנו לשליחות בעולם הזה, ובשליחות הזאת הוא נתן לנו מתנות, נתן לנו מתנות טובות. מה זה המתנות הטובות שהוא נתן לנו בשליחות שלנו? זה נפש בהמית, שהמשמעות שלה בתוכנו זה מידות לא טובות ותאוות מיותרות של העולם הזה. זה למעשה, זה המתנות הטובות שהקדוש ברוך הוא נתן לנו בשעה שאנחנו ירדנו לעולם. וברוך השם, בכלל עם ישראל תמיד קיבל את זה, אבל בדור הזה קיבלנו את זה, הקדוש ברוך הוא כל כך אוהב אותנו, נתן לנו את זה במידה מרובה. הרבה מידות לא טובות, הרבה תאוות של העולם הזה. השאלה, למה זה נקרא מתנות טובות? למה הגדרנו מידות לא טובות, כעס, גאווה, קנאה, הקפדות? למה אנחנו מגדירים את זה בתור מתנות טובות? אז לפני 30 שנה שמעתי את זה מאדמו"ר מפורסוב, אחד מהצדיקים בדור, שהוא אמר לי את זה. זו הגדרה שלו. מידות לא טובות, מתנות טובות. הוא הגדיר את זה. לא שאלתי אותו, אבל הוא הבין שאני שואל את השאלה הזאת, הוא ראה את הסימני שאלה על המצח. למה זה מוגדר? זה שיש לנו את זה, זה ברור, על זה אנחנו לא מתווכחים. אבל למה זה נקרא מתנות טובות? ואז אמר יסוד נפלא מאוד, היסוד הזה כתוב בספרים הקדושים הרבה, שלמעשה בזכות העמידות הלא טובות והתאוות המיותרות, על ידי זה אדם יכול להתעלות למעלה מן המלאך. ברגע שאנחנו מנסים ומשתדלים לתקן את זה, אז בזה אנחנו מתעלים למעלה ממלאכים. וכתוב בספרים הקדושים, הרבה כתוב את זה בספרים הקדושים, שאין שום נברא בכל הבריאה שיכול לעבור מה שאדם יהודי עובר בעולם הזה. לא מלאכים, ודאי שלא גויים, לא יכולים לעבור התמודדות ומלחמה במידות ובתאוות, אלא נשמות ישראל. כי אין דבר יותר קשה בכל הבריאה מאשר להתמודד עם מידות לא טובות ועם תאוות מיותרות של העולם הזה, ובפרט בדור שלנו שקיבלנו את זה, ברוך השם, הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו, נתן לנו הרבה מידות לא טובות, הרבה תאוות של העולם הזה, בבחינה כמעט שגעונית מה שעובר עלינו לפני, זה המהות של העקבתא דמשיחא, שאמרו חכמים, גדולי המוראים, אולה ורבה כתוב בגמרא, אמרו יתי ולחמינה. הגמרא שואלת, למה הם לא רצו להיות בדור הזה? שמה יגרום החטא. פחדו מעוצמת הניסיונות שהולך להיות בדור הזה. אז אמרו שיבוא משיח, והדבר הכי גדול בהיסטוריה, בהיסטוריה של הבריאה, מבריאת העולם, הדבר הכי גדול זה יהיה לקבל פני משיח. ככה כתוב בספרים הקדושים. ואולה ורבה ידעו את זה, ואמרו, יבוא משיח ואני לא רוצה להיות בדור הזה מפחד הניסיונות שיש. אז זה המתנות הטובות שהקדוש ברוך הוא נתן לנו. עכשיו, זה מוגדר כמתנות טובות, כי אם אנחנו יודעים אם אנחנו זוכים לעשות את העבודה הנכונה כנגדם, על ידי זה כל אדם, לא משנה מי, גדול, קטן, כל אחד, אם ברגע שהוא זוכה לעשות את העבודה הנכונה, בזה אנחנו מתעלים למעלה ממלאכים. וכתוב בספרים הקדושים, הזכרנו את זה כמה פעמים, כתוב באור החיים הקדוש, ליקוטי הלכות ועוד ספרים, כותבים שאדם מתעלה ועושה נחת רוח לקדוש ברוך הוא על ידי העבודה הזאת, מה ששום בריאה לא יכולה לעשות נחת רוח לקדוש ברוך הוא, שאדם מתמודד עם זה, זוכה להתמודד עם זה בעולם הזה. לכן אנחנו צריכים לדעת שזה זכות עצומה. בעולם הזה לא מרגישים את זה. אבל ברגע שאדם זוכה להתמודד עם זה, זה אין לשער, כמו שהזכרנו את הלשון של אור החיים הקדוש, פרשת קורח, הוא אומר, שמציאות של יהודי בעולם הזה, זה עליון וחשוק אצל הבורא למעלה מן הכל.
אפילו יותר מהצדיקים בגן עדן. ככה אור החיים הקדוש כותב את זה. אפילו מעלת האדם היהודי בשעה שהוא נלחם בעולם הזה, זה יותר גדול אפילו ממעלת, זה עושה נחת רוח לקדוש יותר מהצדיקים בגן עדן. אחד מתלמדי הבעל שם טוב כתב ספר שיקרא בית שלמה, הוא כותב, בימים הנוראים אנחנו אומרים, זוכרנו לחיים מלך חפץ בחיים. אז יש כמה פירושים, מה זה מלך חפץ בחיים? אומר, הבית שלמה כותב כך, מה זה מלך חפץ בחיים? המלך שחפץ בנשמות בשעה שהם פה בעולם הזה בחיים. אז הוא חפץ יותר מהכל. זה, אדם יהודי בעולם הזה עושה, יכול לעשות נחת רוח לקדוש ברוך הוא, יותר מתפילות ושירות ותשבחות של הצדיקים בגן עדן. זה ככה כותב אור החיים הקדוש. למה? בגלל שאנחנו במלחמה. דווקא המלחמה שאנחנו נלחמים, צריך לדעת, עם הסתכלות נכונה, אין דבר יותר גדול מזה. השאלה היא כמובן, הלכה למעשה, מה העבודה שלנו? מה אנחנו יכולים לעשות? ובפרט שהרבה פעמים, כל אחד מאיתנו, כל אחד לפי... תודה רבה. כל אחד לפי בחינתו עובר, לפעמים יש מצבים שאנחנו מצליחים להתמודד, אבל יש מצבים, ובדור שלנו זה הרבה פעמים מתעורר, שאדם רואה, יש פה מלחמה שאני לא עומד בה, היא יותר חזקה ממני, יותר עוצמתית ממני. האדם יכול למסור שיחה שלוש שעות, למה לא טוב לכעוס, ויכול להיות שרבע שעה אחרי זה, הוא הצליח להימנע מלהרוג מישהו, מרוב שהוא כעס עליו. הוא מודה לקדוש ברוך הוא שלא ירה בו, רק הרבצתי לו, לא יודע, או שיש כאלה שהצליחו להתגבר גם לבטא את הכעס, אז הם מוצאים את זה בהתבודדות, יהיה רצון שהוא ימות, במידה כזאת, במידה כזאת. אז בתוך הלב של האדם, לפעמים אנחנו גוזרים מיטה למישהו אחר, יש ימים שאדם, אלף אנשים הרג מהכעסים ומההקפדות שלו. אז פה באמת מתעוררת השאלה, מה המלחמה שלנו? איך אנחנו מתמודדים עם זה? אז יש גם בזה, בדרך, עכשיו אנחנו מדברים איך אנחנו בעצם מתקנים את המידות, ואיך אנחנו נלחמים בתאוות המיותרות של העולם הזה, שזה בעצם המהות והלב של התשובה. כשאנחנו מדברים על עומק עניין התשובה, צריך לדעת שהעיקר זה בנקודה הזאת. ודאי שאנחנו צריכים להשתדל, כל אחד, לפי יכולתו, לפי מקומו, לקיים את ההלכות, לשמור את התורה כפשוטו. אבל זה, כמו שאמרנו, זה השער. זה השער לצדיקים, השער לשם צדיקים יבואו בו, זה להתחיל מעולם המעשה, אבל זה לא העיקר, העיקר, הלב, למעשה, הנשמה של התשובה, הפנימיות, זה התיקון המידות ותיקון התאוות המיותרות. איך אנחנו מתמודדים עם זה? מהי העבודתנו? גם בזה יש בחינה חיצונית ופנימית בתיקון המידות. בכל דבר בבריאה יש חיצוניות ופנימיות. החיצוניות זה להשתדל במעשה להתגבר על מידות לא טובות. זאת אומרת, אם אדם רוצה עכשיו להרביץ למישהו, אולי הוא צודק, אולי באמת אותו אחד מגיע לו מכות, רק אנחנו, לא, אנחנו רוצים לא להיות השליחים של הקדוש ברוך הוא, לקיים את השליחות הגדולה הזאת להרביץ. זאת אומרת, אנחנו רוצים להתגבר על מידת הכעס, רוצים להתגבר על הקינה, על התאווה וכן הלאה. יש השתדלות בפשטות, במעשה. אתה רוצה לכעוס, אל תוציא את זה החוצה. יש עצה, בעלי המוסר מציעים עצה, שבשעה שאדם רוצה לכעוס, והוא רואה שהוא חייב לכעוס, אז מה שיעשה, יעשה פעולה פשוטה. לפני זה תחליף את כל הבגדים. לא, אחר כך תחליף את כל הבגדים, אחר כך תמשיך עם מידת הכעס. אז זה, ודאי שזה עצות אמיתיות, אבל יש לנו ימים שאנחנו צריכים לזה 40 פעם להחליף את הבגדים. זה כבר הופך להיות לא בחינת אפשרי לקיים את זה הלכה למעשה. זאת אומרת כך, אם אדם יכול לעשות מעשים שימנעו ממנו, זה טוב, וזה ודאי שזה רצוי. אבל הרבה פעמים אנחנו נמצאים במצב שאנחנו לא יכולים לעשות בעצם דברים הלכה למעשה. זה, אם ניקח דוגמה, שמירת עיניים. זה, בסדר, אנחנו כולנו יודעים שזה כתוב בתורה ולא תתור, אבל כמה פעמים אנחנו יכולים לקיים את זה, זה שאלה בפני עצמה. הקפדה, גאווה, הכבוד וכן הלאה. איך אנחנו מתמודדים בעצם כאשר יש לנו המון התמודדויות שבאמת אנחנו רואים? הלכה למעשה אנחנו לא יכולים לתקן את זה. וגם אם אנחנו יכולים עוד לתקן את זה במעשה, לעקור את זה מן הלב, אחד הדברים הכי הכי קשים בעולם זה את הרצון של הכבוד.
אומר רבנו חיים ויטל בספר שנקרא שערי קדושה, אומר מהי השער להיכנס ל... הוא מדבר שם על השגות פנימיות של התורה, דבקות יותר. אומר מה השער? אומר רבנו חיים ויטל, מאוד מאוד פשוט, מאוד מאוד פשוט, כל מי שרוצה יכול, רק יעשה את העבודה הזאת ויזכה להיכנס לכל השערים של הקדושה, שיגיע למצב שהביזיון שמבזים אותו ושמכבדים אותו יהיה שווה בליבו, לא יהיה לו הבדל בין ביזיון לכבוד. אומר רבנו חיים ויטל, אתה נכנס לכל השערים של הקדושה, כל השערים של התורה. זה כל כך פשוט, זה אם, וכל אחד מאיתנו יתבונן בזה ויראה שזה כמעט משימה בלתי אפשרית להגיע למדרגה כזאת שהביזיון והשבח יהיה שווה בהרגשה הפנימית של הלב, לא יהיה לנו שום הבדל, מישהו מבזה אותנו, מישהו משבח אותנו, נרגיש אותו דבר. זה כמעט מדרגה של מלאך הבחינה הזאת. זאת אומרת, לעקור את המידות מתוכנו בפנימיות שלנו זה מאוד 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 קשה, מאוד קשה. מהי העבודה שלנו? ולזה למעשה עיקר העבודה של חודש אלול, העבודה הזאת. אז כתוב הרבה בספרים, בפרט בספרי החסידות, זה, המהלך הוא, זה שאדם יכיר במידות שיש בתוכו, ילמד, לא יתבייש, לא להתבייש מלהכיר שיש לנו קנאה ויש לנו כעס ויש לנו תאוות ויש לנו הרבה הרבה דמיונות, לא להתכחש לזה, לא להסתיר את זה מאיתנו. המהר"ל מפראג כותב שהחלק הגבוה ביותר ביצר הרע זה נקרא מצח הנחש. ומה זה מצח הנחש? להסתיר מאיתנו את האמת שיש בתוכנו. זה כביכול, אם אני לא יודע מה יש בתוכי, כביכול, זה מצח הנחש טוען. אז כביכול גם הקדוש ברוך הוא לא ידע. רק אל תדע על האמת, אז גם הקדוש ברוך הוא לא ידע. צריך לדעת, זה לא, הפוך. העבודה שלנו זה להכיר את עצמנו. להכיר את עצמנו ולדעת את האמת. מי אנחנו? כתוב, הזוהר הקדוש אומר, שבחודש אלול מתגלים י' ג' מידות של רחמים. ואחד המידות של רחמים, זה בעיקר מה שמתגלה בחודש אלול, זה באמת. נוצר חסד לאלפים, נושא יבון בפשע וחטא ו... לא, בהתחלה, באמת זה בהתחלה. אל רחום וחנון, ערך אפיים, אף חסד ואמת, ואמת. אז אחד מה-13 מידות של רחמים זה ואמת. כתוב בספרי חסידות, מה זה ואמת? איך ממשיכים? זה י' ג' מידות של רחמים זה רחמים, זה רחמים גדולים. מה זה מידת האמת? המידת האמת מתחילה בזה שאדם מודה על האמת מה שיש בתוכו. כן, יש לי קינה, אני קנאי, אני אוהב כבוד, אני כעסן, וכן הלאה. כל אחד מה שהוא יודע. חודש אלול נפתח שער ואמת, כל היו דגים למידות של רחמים נפתחים, אבל בעיקר מידת האמת נפתחת. מה הפירוש? שיש לנו סייעתא דשמיא בחודש אלול להכיר את עצמנו, לדעת מה יש בתוכנו. וכל פעם שיתגלה לאדם, פתאום אדם יגלה כמה שהוא קנאי, כמה ש... וכן כל אחד יודע בנפשו. אז צריך לדעת כלל גדול, לא ליפול בדעתנו מזה, להפוך הוא, להגיד לקדוש ברוך הוא תודה שגילה לנו את האמת הזאת. כי באמת, וזה כלל גדול, אנחנו לא אשמים במה שיש בתוכנו. הקדוש ברוך הוא לא, אמר לי אדמו"ר מפוריסאו לפני 30 שנה, אין לקדוש ברוך הוא שום טענה ושום הקפדה לבן אדם על שום מידה רעה שיש בו ועל שום תאווה שיש בו, אין לו שום הקפדה על זה. אתם יודעים למה אין לו הקפדה על זה? אתם יודעים מה הסיבה? כי הוא נתן לנו את זה. אז מה הוא יקפיד עלינו? הוא נתן לנו את זה. אז אמר לי האדמו"ר, אז על מה כן הקדוש ברוך הוא מקפיד? הוא אומר, הקדוש ברוך הוא מקפיד על זה שאדם מכחיש שיש לו את הדבר הזה. לא על זה שיש בתוכנו, על ההכחשה. למה? מכיוון שאנחנו באמת לא אשמים. הוא שלח אותנו לעולם הזה. נתן לנו, כמו שאמרנו, מתנות טובות, תאוות, מידות, כל מיני שטויות ודמיונות שיש בתוכנו. הוא נתן את זה בתוכנו. לכן הוא לא מקפיד על זה שיש לנו. על מה הוא מקפיד? שאנחנו מכחישים שיש את זה בתוכנו. לכן, ברגע שאדם אומר לקדוש ברוך הוא, אבא שבשמיים, אני קנאי, אני כעסן, אני מקפיד, אני אוהב זה, אני חולה כבוד, לא יודע למה, אבל יש לי מחלה שאני אוהב שמכבדים אותי. אז ברגע שאדם מודה על האמת, מיד הקדוש ברוך הוא מרחם. זה המידת והאמת בי"ג מידות של רחמים, שמתעוררת. לכן צריך לדעת כלל גדול, העבודה היא להודות על האמת.
להכיר, מה, לפני שמודים, להכיר את האמת. להכיר את האמת שיש לנו את כל זה. לאחר מכן, את האמת הזאת היא לבוא לפני הקדוש ברוך הוא ולספר לו על זה. ולהגיד לקדוש ברוך הוא, תרחם עליי, תיקח ממני את הדברים האלה. אתה רק אתה יכול, אני לא יכול. זה יותר, זה לא בגדר האנושי. הגמרא אומרת, מה, אוי לי מיצרי, אוי לי מיוצרי. למה אוי לי מיצרי ואוי לי מיוצרי? אוי לי מיצרי, שהוא מלאך, ואנחנו בשר ודם. בשר ודם יכול להתמודד עם מלאך? לא יכול להתמודד עם מלאך. אז אנחנו צריכים לדעת, אנחנו לא יכולים להתמודד עם זה. אבל אומר הקדוש ברוך הוא, אני לא אמרתי לך להתמודד, אמרתי לך, תספר לי את כל זה. תהיה איתי אמיתי, ותבקש ממני רחמים, זה נקרא אני לדודי. ואז, אם אדם בא ומספר את כל זה לקדוש ברוך הוא, אומר לקדוש ברוך הוא, אבא, תראה מה עובר עליי, תראה זה, אני חצי משוגע, זה שאני לא משוגע לשלם, זה אתה מרחם עליי. אז כשאנחנו מספרים את כל זה לקדוש ברוך הוא, זה מתעורר אהבת הדוד, ואז הוא מחפה עלינו לפני כל המקטרגים. לכן אמר שלמה המלך, אני לדודי ודודי לי. ויש בזה יסוד בכלל גדול מאוד, לא לפחד מהאמת. ועד רבה, ברגע שמגלים לנו את האמת, זה לפני הרבה שנים, לפני יותר מ-30 שנה, באתי, סיפרתי לאדמו"ר מפורסוב, הייתי מאוד קשור איתו, באתי ואמרתי לו, אתה יודע, פתאום מתחילים להראות לי איפה אני נמצא. אז אני זוכר, אמרתי לו, איזה עניין, לא זוכר, היום אני כבר לא זוכר, אבל אמרתי לו, איזה עניין, לא על זה, לא על מה דבר טוב, איזה יצרה, סיפרתי לו. אז כשסיפרתי לו את זה, אני לא אשכח שהוא חייך, הוא חייך, הוא אמר לי ככה, הוא אמר לי, אני רואה שמתחילים להכניס אותך בעבודת השם. זאת אומרת, אם אדם לא יודע בכלל שיש לו יצרה, לא מכניסים אותו בכלל בעבודת השם. אז עכשיו, כדי שנלמד לא ליפול בדעתנו, צריך, מי שנהג לעשות התבודדות, בפרט בחודש אלול, זה טוב ללכת להתבודדות עם שקית, עם 2-3 רוגלך. שיהיה כזית רוגלך. למה? כי אם מגלים לו איפה הוא נמצא, הוא מיד אחרי ההתבודדות צריך לעשות סעודת הודיה. להגיד לקדוש ברוך הוא, תודה שגילית לי, ואני עושה סעודת הודיה. אז אפשר לצאת ידי חובה ברוגלך. אפשר להביא יותר, מי שרוצה להביא אופות, שניצלים אפשר, אבל מי שקשה לו ללכת להתבודד עם כל זה, שיביא איזה 2-3 רוגלך, יגיד לקדוש ברוך הוא, תודה שגילית לי את האמת. ואז אנחנו מספרים את זה לקדוש ברוך הוא. אז אמר לי אדמו"ר, שבתהילים כתוב בשלוש מקומות, כתוב בתהילים את המילה תמיד. חטאתי לנגדי תמיד, מחובי לנגדי תמיד, שיביתי השם לנגדי תמיד. אז אמר דבר מאוד יפה. הוא אמר, דוד המלך מתחיל אומר, חטאתי לנגדי תמיד. וזה מה שדיברנו עכשיו. מה זה חטאתי לנגדי? אני מכיר את המידות שלי, את התאוות שלי, את הדמיונות שלי, את השטויות שלי. זה חטאתי לנגדי תמיד. עכשיו אני בא לספר לך שיש לי צער מזה, זה מחובי לנגדי תמיד. אמר אדמו"ר, ואם אדם יקיים חטאתי לנגדי תמיד, מחובי לנגדי תמיד, יזכה לקיים שיביתי השם לנגדי תמיד. אז הוא אמר בשם הספר פרי הארץ, ואין שום דרך להתקרב לקדוש ברוך הוא באמת רק בדרך הזאת. בפרי הארץ הוא כותב את זה, מעניין, הוא כותב את זה פרשת שופטים, בדיוק פרשת השבוע, אומר שאם אדם לא עבר את כל החיצים של היצרה בעולם הזה, אז הוא אמר, לא באמת יכול להתקרב לקדוש ברוך הוא. רק זה, הוא אומר, הוא אמר, בספר פרי הארץ, פרי הארץ היה אחד מגדולי תלמידי המגיד ממזריץ' לחסידות, קראו לספר שלו תמיד סכין החריפה, הרמב״ם של החסידות, ככה הוא נקרא, כי הוא היה מאוד חד וחריף, הפרי הארץ. אז הפרי הארץ אומר, אם אדם לא רואה שכלולים בו כל המידות של העולם וכל התאוות של העולם הזה, והוא אומר לך שהוא הגיע למדרגות רוחניות ולהשגות, ככה הוא כותב, כל זה מדמיונותיו המגושמים. וכל צדיק וצדיק בכל הדורות ראה שהוא יכול ליפול בכל היצרים הרעים של כל הבריאה, ואז הוא באמת נכנס פנימה. כי זה, ולמה בכל זה? כי זה נקרא מידת ואמת. זה נקודת האמת. בסיפורי מעשיות רבנו מספר במעשה מהקפצן השישי. למעשה זה סוף הסיפורי מעשיות. הסיפור הזה, בשם רבנו חתם את הסיפורי מעשיות. אז רבנו מספר שמעשה במלך אחד שחשק בבת מלכה ועלה בידה ותפסה והתחתן איתה. והייתה ביניהם אהבה. יום אחד המלך חלם שהבת מלכה תקום ותהרוג אותו. והחלום חזר כמה פעמים,
והוא שאל את היועצים שלו, את החכמים שלו, מה זה החלום הזה? אמרו לו, החלום הזה כפשוטו, יום אחד יתהרוג אותך. זה גרם שהאהבה בין המלך לבין אשתו, אהבת מלכה, התקלקלה האהבה ביניהם, התחילה להתקלקל האהבה ביניהם, עד שהיא קמה וברכה, ברכה ממנו. וכשהיא ברכה ממנו הגיעה, היא ברכה, הגיעה למקום של מבצר של מים. כך הרבנו קורא לזה, מבצר של מים. המבצר של מים, הרבנו כותב את זה, זה מקום מופלא מאוד, הכל ממים, הכל שם ממים, יש שם שערים, פה, תקרה, עצים, פרחים, והכל, הכל, הכל, הכל עשוי ממים. אמרה, הבת מלכה, איך אני יכולה לברוח למקום כזה? אני לא יכולה להיכנס למקום כזה, אני אכנס למבצר של מים, אני אטבע, הכל פה מים, אני אטבע פה. אבל המלך רדף אחריה. כשהיא ראתה שרודפים אחריה, אז היא אמרה, מה, עדיף לי, אני אכנס למבצר של מים, מה שיהיה יהיה, מקסימום אני אטבע. עדיף לי לטבוע ולא ליפול בידי המלך. עכשיו היא כבר קורא, היא ראתה אותו כמלך האכזר, המלך הרשע. אז היא אמרה, אני מעדיפה להיכנס ולטבוע פה. היא נכנסה למבצר של מים ולא קרה לה כלום. הצליחה להיכנס למבצר של מים. המלך הגיע עד לכניסה למבצר של מים, הוא ראה שהיא בתוך המבצר של מים, ואז רבנו אומר, הוא ירה בה 10 חיצים. 10 חיצים, ורבנו מסביר שבאמת החץ זה מין אחד. החץ הוא סוג אחד. אז למה זה נקרא 10 מיני חיצים? הוא אומר, כי יש 10 מיני רעלים. והמלך משך 10 מיני רעלים בחיצים, וירה בה את כל 10 חיצים, כל 10 מיני חיצים, והם פגעו בה. אז הבן אומר בלשון הזאת, והיא נפלה חלושות. הבת מלכה נפלה חלושות, וכשרבנו אמר, כשרבנו סיפר את זה, הוא אמר, ואני רופא אותה. רבי נתן כותב, יש לו סיפורים איך רבנו סיפר את זה. כשרבנו אמר, ואני רופא אותה, רבנו הרים את שתי הידיים שלו ואמר, ואני רופא אותה, אני מרפא אותה. ואיך הוא מרפא אותה? בתוך הסיפור רבנו מסביר איך הוא מרפא אותה, שגם הוא יש לו את הכוח לראות 10 חיצים, ולכן הוא מרפא אותה, כי גם הוא יורה את 10 חיצים, אז הוא מרפא אותה. הסיפור הזה זה סיפור מאוד מופלא שאפשר ללמוד אותו הרבה, כמה רמזים וכמה סודות וכמה חוכמה רבנו סיפר בתוך הסיפור הזה. נגיד את זה בכללות, לא ניכנס לכל הפרטים, רק נגיד את זה בכללות על מה רבנו מרמז. רבנו מרמז שהבת מלכה זה כמובן זה נשמות ישראל, והמלך שעלה בתחבולות לתפוס אותה זה הסמך מם, זה היצר הרע, שכל מה שהוא רוצה זה לתפוס את נשמות ישראל, כי עיקר החיות של הסמך מם זה מאוד יהודי שנמצא אצלו. ובאמת, כשהיצר הרע תופס את האדם, אין סיכוי לאדם לצאת משם. זו תפיסה שאי אפשר אדם, בפרט שיש בזה הרבה בחינות בתפיסה הזאת. ואחד הבחינות הכי נפוצה בדור שלנו, שאדם נולד בחלקו של הסמך מם, גדל בחלקו של הסמך מם, חונך, זה שטיפה מוחית. מה זה השטיפה מוחית? שטיפה מוחית של התרבות המערבית, שמאירה, מאירה במרכאות אלינו, זה שבעצם אם יש איזה תאווה ושיגעון שאתה יכול להשיג בעולם הזה, ואתה תתרשל מלהשיג אותו, אתה תיתן את הדין. תשימו לב שהיום אנשים רוטפים אחרי תאוות ביראה, הם מפחדים שמה הם יפסידו את זה, כי הם מפחדים שהם ייתנו את הדין על זה שהיה להם אפשרות להשיג איזה תאווה והם לא קיימו את זה, הם יענשו על זה. זה לכן יש יראת שמיים היום ברדיפה אחרי תאוות, זה לא פשוט. זה התפיסה. עכשיו, כשאדם נתפס במקום הזה, יש סיכוי שהוא יצא מזה? כל אחד מאיתנו יכול להתבונן על עצמו. מישהו יכל לצאת? זה לא רק זה שהוא לא יכול לצאת מזה. למה לצאת מזה בכלל? מה היצר הרע לימד אותנו תורה, זה לא סתם. מגיל צעיר, מגיל 3 בערך, מתחילים לקבל את התורה של היצר הרע. הרי זה הגן עדן של העולם הזה. כל תאווה, כל הצלחה, כל כבוד, כל ממון, זה הגן עדן של העולם הזה. אז בכלל איזה אהבה מין יש לבן אדם לצאת? באמת, אדם, בוודאי שאדם לא יכול לצאת. אף אחד לא יכול לצאת מזה, מהמציאות הזאת. בוודאי שגם אף אחד לא יכול לחזור בתשובה. לכן רבנו אומר שבאמת כל האהבה ביניהם התקלקלה זה מהחלום. החלום זה מרמז על הפעולה שהקדוש ברוך הוא פועל בתוך עם ישראל, בתוך הנשמות שלנו, ומתחיל לקלקל את האהבה בינינו לבין היצר הרע. ויש הרבה דרכים למקום איך הוא מקלקל את האהבה. למשל, דוגמה, אדם מאוד מאוד אוהב ממון. איך אדם, אהבה לממון זה לא דבר כל כך פשוט,
איך אדם יכול להשתחרר מזה? הקדוש ברוך הוא יעביר לו צער גדול מאוד בענייני ממון, עד שבסוף בן אדם יגיד, די, אני לא רוצה כבר, לא רוצה להתעסק עם זה. תן לי קצת כסף לחיות, להעביר את היום, לא רוצה להתעסק בכלל עם הדבר הזה. יש אנשים, יש להם תאוות אכילה, כן? זה די נדיר, אבל יש כזה מציאות, שיש תאוות אכילה. עכשיו, אם אדם שקע בתוך התאוות אכילה, באופן כזה, שאם הוא לא מקבל בארבע אחר הצהריים את העוגה, תלוי. יום ראשון זה עוגת קצפת, יום שני עוגת גבינה, זה משתנה מיום ליום, אבל כל יום יש בארבע את הסדר הקבוע של העוגה. עכשיו, בן אדם כבר לא יכול לצאת. ושמעתי מהרב שאמר, הרב הולנדשטיט אמר, שכתוב בתורה שהיה מקום שנקרא קברות התאווה. אז יש כמה פירושים למה המקום נקרא קברות התאווה. אז הרב אמר, אנחנו קוברים את עצמנו בתוך התאוות. אחד הפירושים, אנחנו נקברים בתוך התאוות. אבל באמת שבן אדם יש לו איזה תאווה לאיזה עוגה, והוא רגיל כל יום בארבע, יום אחד תנסה לקחת ממנו את העוגה הזאת, סכנה להיות באזור של הבן אדם הזה. אם הוא גברה אלים, אז סכנת נפשות להיות שם. לוקחים מבן אדם את התאוות, הוא משתגע. לכן גם קוראים לזה, זה הלשון המונח המקצועי, שברגע שלוקחים לאדם איזה התמכרות, יש לו קריז. קריז מה זה? נכנס לשיגעון. איך היה זה? הנפש לא יכולה לקבל את הדבר הזה. עכשיו, הקדוש ברוך הוא רוצה לסייע. איך הוא מסייע? זה הקלקול של האהבה. מה זה הקלקול של האהבה? במקרה של תאוות אכילה, זה יכול להיות קלקול בבטן. מקבל אדם, מקבל אולקוס פתאום. הוא צריך לאכול עכשיו בשיא העדינות, רק דברים רכים וכן הלאה. מה זה? זה קלקול האהבה. זה, הקדוש ברוך הוא מנתק אותנו, זה בהדרגתיות, הוא מנתק אותנו מהתאוות ומההתמכרויות שלנו פה בעולם הזה. עד שיש בחינה שהבת מלכה בורחת מהמלך. זה למעשה עניין התשובה. הבריחה זה כשאדם כבר מתחיל לחזור בתשובה. בהתחלה מתקלקל את האהבה, אדם מתאכזב, מתחיל להתאכזב. לפני שנתיים הוא ידע שזה הגן עדן, התאווה, הצלחה, הכבוד, זה הגן עדן. התקלקל הזה, בהתחלה זה מתקלקל עד שהאדם בורח. אז זה הסוד של הבריחה. שהבת מלכה זה בעצם התהליך של התשובה שהאדם עובר. ואז האדם מגיע בשלב מסוים, קודם כל, להבין שכל המלחמות שיש עלינו, זה המלך רודף אחרינו. זה צריך לדעת, שזה המקור של כל המלחמות שהאדם נלחם בעולם הזה, כי המלך רודף אחרינו, המלך הרשע, האכזר רודף אחרינו. ואז האדם מגיע למקום, שרבנו אומר, זה נקרא מבצר של מים. מה הרמז? רבי נתן כותב שאין המון המון סודות, אין ספור סודות יש במושג הזה שנקרא מבצר של מים. אבל בפשטות, מה זה המבצר של מים? המבצר של מים, זה אם נשים לב, אנחנו חיים על האדמה. האדמה זה מוצק, המים זה נוזלי. יש מעבר, כדי להיכנס למבצר של מים, יש מעבר ממקום מוצק, גשמי, קבוע, להיכנס לתוך מקום שנקרא מבצר של מים. אם אנחנו מסתכלים על הציור של הדבר, בתוך הסיפור של רבנו, על הקרקע אנחנו יכולים להתקיים, אפשר ללכת, יש איזו אחיזה, יש פה ביטחון. נכנסים לתוך מבצר של מים, איזו אחיזה יש לנו שם? אפשר לטבוע, כמו שהיא באמת פחדה. אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, נקודה מאוד מאוד עמוקה. כל כניסה למדרגה יותר פנימית בתשובה, האדם צריך לוותר על ביטחון שיש לו בעולם הזה. זאת אומרת, יש בחינה שבעצם ההתחזקות של האדם זה לוותר על ביטחון שיש לו באיזשהו דבר בעולם הזה, ולהעביר את הביטחון הזה אל הקדוש ברוך הוא. זה נקרא להיכנס למבצר של מים. למה זה נקרא? כי כמו שבן אדם אומר, אני אטבע בתור מבצר של מים, כדי לוותר על איזו אחיזה של ביטחון בעולם הזה, אדם מרגיש שהוא יכול לטבוע בזה. מי יחזיק אותי? נוריד את זה לדוגמה למעשה. אדם יש לו, ברוך השם, עבודה מסודרת, עובד בתעשייה האווירית, כל חודש נכנס לו 9,500 שקל, יש הטבות, בסוף חודש, בסוף שנה, וכן הלאה. הוא רוצה עכשיו להתחזק. אז הוא עובר לעבודה חצי משרה. אולי מהתעשייה הברית, אם לא שם, מצא איזה עבודה שחצי משרה. אבל המשכורת, הוא רוצה ללמוד, הוא רוצה להתחזק. אבל המשכורת יורדת מ-9,500 שקל, יורדת ל-4,500 שקל. טוב, זה לא מספיק. מי יפרנס אותי ב-5,000 שקל האלה המיותרות? טוב, הוא נניח שהוא התייעץ, הוא שאל, ואמרו לו באמת רב צדיק, אמר לו, כן, אתה יכול לעשות את זה, תפתח בקדוש ברוך הוא. מה הבן אדם מרגיש במצב הזה? מי יפרנס אותי?
הרב אמר זה, שהקדוש ברוך הוא יפרנס אותי. אבל בסדר, הוא יפקיד לי את זה בבנק, איך זה יגיע בדיוק? הוא נותן את זה מזה, הוא נותן את זה מראש, את ה... איך הולך בדיוק הבשר ומתן עם הקדוש ברוך הוא בדבר הזה? זה נקרא מבצע של מים. זה נקרא להיכנס למקום, למקום יותר רוחני, שאנחנו לא רואים איפה יהיה הקיום שלנו. צריך לדעת, תמיד מנסים את האדם בניסיון של הביטחון. הרבה פעמים זה בפרנסה, אבל זה לא דווקא בפרנסה. פתאום לוקחים לאדם, לאדם יש איזה מסגרת מסוימת, זה יכול להיות בית, משפחה, חברים, עבודה, כולל. בוא נגיד שאפילו לא היה פה עניין של ממון, אבל לקחו לבן אדם את המסגרת. אתה יודע איך הבן אדם מרגיש? רגע, מאיפה אני אקבל עכשיו את החיות? אני רוצה לדבר עם מישהו, פתאום אין חברים, אין עם מי לדבר. פתאום האדם מרגיש, הוא בחלל פנוי. זה באמת, המקום שאנחנו צריכים להגיע הוא מקום כל כך רוחני וגבוה, שמעבירים אותנו כל פעם קצת, מידה קטנה של לעזוב את האחיזה והביטחון שיש לנו בעולם הזה, כדי ולהתחיל לאחוז בקדוש ברוך הוא, כדי לזכור שהוא מחיה אותנו. זה אחד התהליכים שבכלל עם ישראל עובר. היום כבר זה בחינת אגדה, אבל לפני 30-40 שנה, אני זוכר את זה. יש ממשלה, יש צבא, יש משטרה, מה זאת אומרת? הם שומרים עלינו. אני אומר, היום זה כבר אגדה, אבל פעם זה היה כזה, האגדה הזאת הייתה הגשה מציאותית. היום אנחנו כבר רואים, הקדוש ברוך הוא מעביר את עם ישראל במהלך, והכל להגיע בסופו של דבר למה שכתוב במשנה, אין לנו על מי לשען על אבינו שבשמיים. כל פעם זה עוד מהלך, זה היסוד של המבצר של מים. המבצר של מים. לכן, האדם באמת לא ייכנס למבצר של מים. אדם לא יכול מכוח עצמו, כמו שהבת מלכה, היא לא ברחה לתוך המבצר של מים. מתי היא כן ברחה? כשראתה שהמלך האכזר רודף אחריה, אז היא אמרה, מוטב לי ליפול פה ולא ליפול בידיים שלו. אומר רבי נתן, שלפעמים, שאדם צריך לקבל דחיפה קדימה, מה הקדוש ברוך הוא עושה? שולח את היצר הרע. שאם האדם רואה, אם אני לא עושה את הצד הזה, אני אפול בידיים שלו. אני חוזר לידיים שלו, אין לי ברירה, אני חייב לברוח מפה. זה יכול למשל לדוגמה. זה הרבה דוגמאות יש לזה, אבל אדם נמצא באיזה חברה, בחוץ לארץ, אפשר לראות את זה. או קשה לעזוב ולוותר על חוץ לארץ. בפרט על ארצות הברית מאוד קשה לוותר. על הנוחות, על הסדר שיש שם. קשה לוותר את זה. אדם אומר, רגע, אני אבוא לארץ, מאיפה תהיה הפרנסה שלי, איפה החברה שלי, הבית שלי, איך אני אעבור מבית של 5-6 חדרים עכשיו, לפי כל השיקולים, אולי יהיה לי 3 חדרים בארץ. ואדם צריך, זה נקרא להיכנס למבצר של מים. מה עושה הקדוש ברוך הוא כדי לעזור לבן אדם להתקדם? שולח לו את היצר הרע. שולח את היצר הרע. עכשיו זה יכול להיות בהרבה דרכים. מתחיל להציק לו, לצייר אותו, להתגבר עליו בכל מיני ניסיונות. שהוא אומר, רגע, אם אני נשאר פה, אני הפעתי בידיים שלו. אני חייב לעשות את הצעד הזה. זה באמת, החילונים לא יודעים, אני אומר, לא כדאי לגלות להם, אבל זה כפייה דתית אמיתית. הם מדברים על כפייה דתית, זה בכלל הם סתם טועים, הם מתבלבלים במושג של כפייה דתית. כפייה דתית זה שכופים עלינו להיכנס למבצר של מים. כופים עלינו להיכנס לתוך התורה, לתוך עבודה, לתוך מסירות נפש. אז הבת מלכה ברחה למבצר של מים. אז הבן אומר שבאמת היצר הרע, סמך מהם, זה המלך האכזר, הוא לא יכול להיכנס למבצר של מים. אין לו רשות. זאת אומרת שיש לו רשות לפעול משהו, אבל זה בגבול. מה הוא יכול לעשות? הוא ירה בה את העשרה חיצים. הוא יכול לראות בה את העשרה חיצים, אבל הוא לא יכול להיכנס ולתפוס אותה. יש בזה מצד אחד, אבנו מלמד אותנו, אתה תעבור. אתה תברח לבצר של מים, אתה תעבור. לא יהיה לך קל, יהיה לך ניסיונות, אבל תדע לך, אם תחזיק מעמד, הוא לא יכול באמת לתפוס אותך. היצרה, אין לו רשות באמת לתפוס את האדם. מה זה העשרה חיצים? העשרה מיני חיצים, שכמו שאמרנו קודם, זה עשרה מיני רעלים. החץ הוא אחד, אבל זה עשרה מיני רעלים משורים. זה למעשה, כמו שכתוב בספר תומר דבורה של הרמק, הוא כותב, הוא מסביר את ה-13 מידות רחמים שאמרנו קודם של י' ג' מידות של הרחמים. הוא אומר, יש מידה שנקרא נושא אבון. מה זה נושא אבון? כשאדם עובר עבירה, הוא בורא
דברים לא טובים, דברים לא חיוביים. מזיקים, מלאכי חבלה, תלוי זה, כל אחד מה שזה. ויש כמה מלאכים שבאנו לעולם הזה, הם עוד נסחבים איתנו מכמה וכמה גלגולים. אז המלאכים האלה, אומרת אומר דבורה, זה על פי דברי הזוהר, הם רוצים להרוג את הבן אדם. זה לא, הם לא כל כך חיובים המלאכים האלה. בינתיים, הקדוש ברוך הוא נושא אותם. הוא נושא את האבונות, זה נקרא נושא אבון. כשאדם מתחיל להתחזק בתשובה ומקבל כוח, הקדוש ברוך הוא ברחמים שולח לו עוד מלאך, תיקן אותו, עוד מלאך, וכן הלאה. זה נקרא נושא אבון. זה מה שהתומר דבורה אומר, הנושא אבון זה למעשה החיצים שרבנו מדבר, שהיצרה יש לו בגלל ש... המלך אוהב צדקה ומשפט. ולכן הקדוש ברוך הוא רוצה שיהיה מידת הדין. אם יש כתרוג, הקדוש ברוך הוא מקבל את הכתרוג הזה. ואז האדם שמתחזק בתשובה, אז הוא בתוך המבצר של המים, ואז המלך בא, הוא יכול להגיע עד לכניסה, והוא מתחיל לראות את החיצים. אז רבנו אומר, והיא נפלה חלושות. מה זה הבחינה שהיא נפלה חלושות? זה כל החלישות בנפש שאנחנו עוברים, זה הכל הבחינה שהיא נפלה חלושות. זה כל הנפילות לתוך חולשה. ואנחנו רואים, בפרט בדור שלנו, שכמעט כל הניסיון זה הנפלה חלושות. החלישות בנפש זה כמעט כל הניסיון שלנו. כי אם אנחנו נתבונן, נשים לב שמבחינה חיצונית, גשמית, כמעט, האדם כמעט לא מתמודד עם בעיות. יש פה ושם, לא מבטלים את זה לגמרי. פרנסה, אולי לפעמים אדם יש לו בעיה, יש לו התמודדות קשה עם המכונית, כי היא 2014, והיום זה כבר כמעט יצא מהחוק, 2014, זה לא חוקי. צריך אולי להרחיב, לקלוט עוד איזה, לעשות עוד איזה חדר. יש את ההתמודדות האלה, אבל אם נתבונן, המשקל שלהם כמעט אפסי ביחס למה שאנחנו עוברים בתוכנו. מה שאדם עובר בתוך הנפש. אדם יש לו את הכל, ב-8 הוא רוצה להיות רבי שמעון, ב-8:15 הוא רוצה לנסוע לתאילנד, ב-8:30 הוא החליט להישאר בארץ, ב-10 זה כבר בכלל בן אדם אחר, זה שיגונות. כל רגע עוברים על האדם כאלה שיגונות, במוח, בלב, ברצונות. זה הגלות האחרונה, גלות אדום, זה גלות הנפש. כמו שאמר לי לפני הרבה שנים, איזה יהודי אמר לי, שאחרי שהוא שאל אותי שאלה, אתה יודע מה קרה לנאצים ימח שמם וזכרם אחרי שהם מתו? אמרתי לו, מאיפה אני יודע, אבל אני נמצא למעלה לדעת מה קרה איתם? אז אמר לו, בוא אני אגלה לך, גילו לי ברוח הקודש, אמר לי, אני אגלה לך. כל הנאצים נכנסו לתוך הלב שלנו, לתוך הנפש שלנו. עכשיו המלחמה הזה בתוכנו. יש בחינות שזה הרבה יותר קשה, שהם בחוץ. לא רוצים אותם לא בחוץ ולא בפנים, אבל גם בחוץ זה ודאי נורא, אבל שהם בתוכנו, זה גלות הנפש, זה מה שאנחנו עוברים, וזה מה שרבנו אומר, והיא נפלה חלושות. אז קודם כל רבנו אומר, מי יכול לעזור לנו בזה? כי זה ברגע שהחלישות היא בתוך האדם, מי יכול לעזור לנו? אז רבנו אומר, ככה הוא מסיים, זה למעשה סיום הסיפורי מעשיות, ואני רופא אותה. אז כמו שאמרנו קודם, רבי נתן מספר שרבנו הרים את שתי הידיים ואמר, ואני רופא אותה. דיינו, שרבנו אמר את זה על עצמו ואני רופא אותה. זה שואל רבי נתן שאלה. הוא אומר שרבנו מציין איך הוא מרפא אותה, שהוא גם יכול לראות 10 חיצים. על ידי זה הוא מרפא אותה. אומר רבי נתן, מי שמע כזה דבר? האם היא סכנה כבר, הוא ירה בסבך וירה 10 חיצים. אומר רבנו, גם אני יכול לראות 10 חיצים, על ידי זה אני מרפא אותה. אומר לרפות אותה על ידי זה שתירה 10 חיצים? יותר טוב שתוציא את החיצים שירו בה. איך אתה מרפא אותה על ידי זה שאתה בעצמך יורה את 10 חיצים? אומר פה, רבי נתן אומר פה יסוד מאוד מאוד עמוק. שרבנו רמז בזה יסוד מאוד מאוד עמוק, שבאמת כל מה שהוא יכול לרפות זה על ידי שהוא גם יכול לראות את 10 חיצים, וזה הדרך שלו לרפות אותנו. אבל כמובן שצריך להבין את עומק הדבר. בתורה א', בחלק שני, בלקוטי מוהר"ן, אז רבנו אומר שיש צדיק שיכול לעשות ראש השנה. ככה הלשון של רבנו, והוא בבחינת יושב על כיסא דין, כיסא הכבוד, ויכול לעשות ראש השנה. קצת צריך להבין מה רבנו מתכוון שיש צדיק שיכול לעשות את ראש השנה. באמת כתוב, אל תדון את חברך עד שתגיע למקומו. אז אסור לנו לדון. רבנו אומר, אבל הצדיק שיכול לעשות ראש השנה זה הצדיק שמותר לו לדון.
מה שייך לנו? כמובן שהדברים מאוד עמוקים, אבל מה שייך לנו להבין מהבחינה הזאת שהצדיק שיכול לעשות את ראש השנה? כמו שאמרנו קודם, יש לנו מידות. המידות זה בעצם, המידות הלא טובות, גם המידות הטובות, הם נמצאים בעצם בלב, זה בעולם ההרגשה שלנו. אם נתבונן מה זה כעס, מה זה קינה, מה זה כבוד, זה הכל רגשות שיש בתוך הלב שלנו. ברגע שיש לנו עדיין איזושהי מידה לא טובה, יש לנו איזו הרגשה לא טובה, על זה חז"ל אומרים, אל תדון את חברך. למה אל תדון את חברך? כי ברגע שאתה תרצה לדון את חברך, בהכרח זה יבוא מעולם הרגש הפנימי שלך. זאת אומרת, זה לא יהיה משפט אמיתי. למה? כי אם למשל, אתה אוהב איזה עוגה, סוג, יש איזה סוג של עוגה שאתה אוהב, ואתה תראה מישהו אוכל את העוגה הזאת, ונניח שאתה צריך לדון אותו מאיזשהו עניין, אתה לא תוכל לדון אותו דין אמת. למה? כי אתה מקנה בו שהוא השיג את העוגה ואתה לא השגת את העוגה. זו הטענה של עם ישראל שהייתה כלפי פנחס. למה הרגת את זמרי? כי אתה קנית בו, בגלל זה הרגת אותו. אתה רצית להיות בעצם במצב שלו, קנית בו. על זה הקדוש ברוך הוא בא ואומר, לכן הקדוש ברוך הוא ראה את הטענה של עם ישראל כנגד זמרי, הוא אמר, בקנו את קנאתי. הנה נותן לו את בריתי שלום, בקנו את קנאתי. זה הצדיק שהקדוש ברוך הוא מעיד שהוא כבר זכה לתקן ולהתעלות מעל כל המידות, מעל כל הרגשות. כשאדם זוכה לתקן את כל הרגשות השליליים, שזה בעצם תיקון המידות השליליים, אז זה לא שהוא אין לו רגש, יש לו רגש. זה לא שאדם, אנחנו לא רוצים לבטל את עולם הרגש שלנו, אנחנו רוצים לתקן את עולם הרגש שלנו. ואז ככל שאדם מתקן את עולם הרגש השלילי, זאת אומרת, הוא לא כועס באמת, אבל כשאנחנו אומרים לו כועס, זה לא הכוונה שהוא לא מרביץ לחבר שלו. הכוונה שבלב אין לו אפילו כחוט השערה של ההקפדה. אין לו קנאה כחוט השערה. אין לו הבדל בין הכבוד, בין השבח שמשפחים אותו לבין שמבזים אותו כחוט השערה. אם נתבונן על זה, זה כבר, זה לא, ברוך השם, יש לנו דמיונות, אבל זה, אין לנו את הדמיון הזה שאנחנו אוחזים בכזה מקום. אז אומר רבנו, שאדם מגיע לזה, זה, כמובן שזה צדיקים יחידים שזכו לנקות, לזכך את עצמם לגמרי לגמרי, עד שהבן ישחי כותב שיש בחינה שהם בבחינת, במדרגת אדם הראשון שלפני החטא. זה הבחינה של הצדיקים האלה. אומר רבנו, צדיק הזה יכול לדון את העולם ולעשות ראש השנה. צדיק שניקה את עצמו לגמרי לגמרי, הוא יכול לדון את העולם. למה? כי אז הדין שלו זה יהיה באמת בחינת המחשבה האלוקית. הרצון של הקדוש ברוך הוא יהיה. כי הרגש השלילי שבתוכנו בעצם מונע מאיתנו לראות את האור האלוקי בבהירות. יש לנו בלבול בדבר הזה. למה? העולם הרגש שלנו, המידות שלנו, הן מבלבלות אותנו. לכן אנחנו לא שופטים נכון. לכן אסור לנו לשפוט. לכן אמרו חז"ל, אל תדון את חברך. עד שתגיע למקומו. אז רבנו מסביר, מה זה להגיע למקומו? להגיע למקומו זה, תתקן את עצמך לגמרי. עד השורשים הפנימיים ביותר, ששום כבוד, שום גאווה, שום כעס, שום קינה, שום הקפדה, שתגיע לשלמות הזאת, אתה מותר לך לדון את העולם. למה מותר לך לדון את העולם? כי אז מה שאתה תראה, ואיך שאתה תשפוט, ומה שאתה תרגיש, זה יהיה אור אלוקי ממש. ועל זה מותר, על זה רבנו אמר בעצם, שמותר, שלצדיק הזה מותר לדון את העולם. כשרבנו אמר, הראש השני שלי עולה על הכל. לפני הרבה מאוד שנים שאלתי את אחד מזקני ברסלב, אמרתי לו, תרחיב לי קצת, תפשיט לי קצת, תסביר לי מה זה העניין של הראש השנה שלי עולה על הכל, וכל הדיבורים שרבנו דיבר על ראש השנה. אז הוא אמר לי, שבראש השנה, הקדוש ברוך הוא דן את כל העולם. אז הוא אמר, יש הרבה בתי דין למעלה, זה לא דין אחד. זה לא דנים באותו בית דין יהודי שהעבירה שלו אולי הוא ביטל 5 דקות לימוד התורה במשך השנה, לא ידין אותו באותו בית דין של בן אדם שעובר על כל התורה. זה בכלל אותו עניין. זה לא שיש לו ללמד זכות על כל אחד, אבל זה בכלל מהות אחרת. זה ממש, יש הרבה בתי דין למעלה, בשמיים יש הרבה בתי דין, ולרבנו יש בית דין. זה מה שרבנו אמר, שאני יכול לעשות ראש השנה, הכוונה כפשוטו.
יש לו בראש השנה את הבית דין שלו, ורבנו דן. זה לא משחק. הדבר הזה זה לא, המלך אוהב צדקה ומשפט, נכון? הקדוש ברוך הוא עושה צדקה מרחם, אבל הקדוש ברוך הוא רוצה. הוא רצה שיהיה בעולם מידת הדין. אז שהצדיק דן, הוא כפשוטו הוא דן. ודרך אגב, צריך לדעת, שגם לא בבית דין של רבנו, מי יושב בבית דין למעלה? בבתי דין למעלה, מי יושב? לא רק בראש השנה, בפרט בראש השנה, אבל כל השנה, מי יושב בבית דין של מעלה? בעצם, מי זה הדיינים למעלה? זה צדיקים שנפטרו מן העולם, לפעמים אפילו צדיק שיושב בעולם, יכול גם כן להשתתף בדין הזה, זה צדיקים שנפטרו מן העולם, גם מלאכים, ובעיקר הצדיקים, הם אלה שדנים את העולם, לכן זה לא מפתיע שלרבנו יש בית דין בראש השנה. כל מה שרבנו דיבר זה על הבית דין שלו. ואז יש כתרוג, יש סינגור, יש כתרוג. יש בן אדם, יש לו מעשים טובים, אבל יש לו גם, לפעמים אנחנו עושים קצת שטויות במשך השנה. אז והוא לא מוותר, הסמך מהם לא מוותר, הוא יורד ומסית אותנו. הוא עולה ומקטרג והוא יורד ומעניש. ככה חז"ל אומרים. שהוא עושה, יש לו מסירות נפש לעשות את כל העבודה. את כל העבודה. אבל בסדר, באמת לכך הוא נברא. הוא נברא לעניין הזה. אז כשהוא בא ומקטרג, אז יש דין אמת. בשמיים יש דין אמת. אז נניח שלאדם, האדם צריך לקבל עכשיו במשך השנה הקרובה 800 חצים. מה שאמרנו, החיצים זה מידת הדין, זה הצמצום, זה הניסיון, הקושי שאדם עובר, זה הכל זה החיצים. אדם צריך לקבל 800 חיצים, נניח. אני לא יודע אם בדור זה מצוי, 800 חיצים, כי זה, מישהו אמר לי, אני לא יודע, לא הייתי שם למעלה, כל פעם אני לא זוכר, אבל אמרו לי שזה מתחיל מ-15,000 חיצים, אבל אנחנו רוצים לדבר בלשון עדינה, 800 חיצים. אז מה הבריאה? מה סדר הבריאה? הוא הסיט אותנו, הוא עלה וכתרג, והוא מקבל את הרשות לראות את החיצים. עכשיו, הוא עושה את זה על פי הדין, הוא לא עושה מה שהוא רוצה. זה בבית דין של מעלה, ככה קבעו. אומר רבנו, אומר רבי נתן, דבר נפלא מאוד. אז עכשיו, בבית דין של רבנו, רבנו אומר, מגיע לו 800 חיצים? בסדר, מגיע. אם זה הדין, עשו פה באמת משפט אמת, למעלה זה משפט אמת, עשו משפט אמת, מגיע לו 800 חיצים. אומר רבנו, בסדר, הוא יקבל את ה-800 חיצים. הוא אומר לסמך מהם, אבל פה לא אתה יורה בו את החיצים, אני יורה בו את החיצים. וזה למעשה הראש השנה שלי עולה על הכל, שהוא יורה בנו את החיצים. שואלים את השאלה, באמת, זה, קודם כל זה נחמד לקבל חץ מרבנו ולא מהסמך מהם. הרעיון זה מובן, יותר סימפטי שרבנו יראה עלינו את החצים. אבל מה הרווחנו בזה? מה זאת אומרת? רבנו ימתח את החץ בקשת, אז הוא ימתח קצת פחות, הוא יזרוק עלינו חץ אחר. הרי אם יש משפט, מגיע 800 חצים, אז הוא צריך לראות בנו 18 חצים. אז באמת, אני באמת עדיף לקבל את החצים מרבנו, סתם, בהרגשה. אבל מה באמת ההבדל? איזה הבדל יש מי יראה לנו את החצים? אחרי הכל, שהחץ מגיע, זה לא נעים, מקבלים את החץ. אומר פה רבי נתן, שזה אחד היסודות הגדולים של להבין מה זה העניין של ראש השנה. אומר רבי נתן, 800 חצים חייב לקבל. מה יש רשות לרבנו לעשות? במקום שהסמך מם יורה בנו את החצים, הוא מושך את זה, אמרנו קודם, בעשרה מיני רעלים. יש רשות לרבנו למשוך את זה בעשרה מיני תרופות, רפואות. זאת אומרת, זה ההבדל המהותי. העשרה מיני רפואות, החץ יגיע. וכשהחץ מגיע, באמת זה באותו רגע, כשמקבלים את הכאב של החץ, זה אותו כאב. זה כואב וזה כואב. כי רבנו מדגיש ואומר, החץ הוא ממין אחד. אין עשרה מיני חיצים שונים, לא אחד מעץ, אחד מברזל, כולם מאותו חומר. לא יודע בדיוק מאיזה חומר זה, נראה לי שבדור הזה זה פלדה יצוקה, עשו את החיצים האלה. אבל החץ שהוא מגיע הוא כואב, החץ שהוא מגיע הוא כואב. אבל ההבדל הוא, ההבדל בין זה לזה, שלמעשה זה הזכות שלנו, שברגע שהתקשרנו עם הצדיק, והאדם זוכה להיות בראש השנה, להתקלל בעניין של ראש השנה של הצדיק, כי לפעמים זה, אנחנו מקווים שנזכה כולנו לנסוע והכל יהיה פתוח, אבל גם אם לא נוסעים, צריך לדעת, אני שמעתי את זה הרבה פעמים זקני ברסלב וגם מהדור הקודם, שוודאי שכל מקום שיהודי
מתקשר עם הצדיק, הוא ודאי שזוכה לכל התיקונים האלה. ואז רבן, זה הכוח שרבנו אמר, הראש השנה שלי על הכל, שהוא קיבל כוח, זכות מיוחדת, פעולה מיוחדת, שאת החיצים חייבים לזרוק, אבל הוא יכול להחליף את זה מרעלים לתרופות. על ידי שאנחנו מתקללים בעניין של הצדיק, על ידי זה הצדיק בעצמו מחליף את כל זה מרעלים לתרופות, ונקבל את ה-800 חיצים. כנראה שכבר לא, כי עוד מעט תהיה גאולה, כבר זהו, לא צריך יותר חצים, מספיק, יצאנו כבר ידי חובת חצים. כבר 1953 שנה מקבלים חצים מרובן הבית. אבל החצים של רבנו זה ברפואות. זה ההבדל בין החצים האלה לחצים האלה. אבל עדיין, כשאנחנו מתבוננים בזה, עדיין צריך להבין, גם שרבנו אמר זה חצים רעל וזה חצים תרופות, זה עדיין לשון משל. זה עדיין לא מסביר את המהות העמוקה, מה ההבדל בין הרעל לבין התרופה, בין הרעל לתרופות. אז אם נתבונן שחץ, באמת זה לא משנה, המכה, הפגיעה של החץ, זה לא משנה מה הוא משוך. רעל זה, קודם כל מרגישים את הכאב של החץ שהגיע, וזה הכאבים, הצמצומים שאנחנו עוברים. אבל באמת, עיקר הנזק זה מהרעל שנמצא, למה? החץ עושה מכה, נותן מכה, פצע, אבל כשנכנס רע לתוך הגוף של האדם, הוא מזיק הרבה יותר. אז הנזק הרבה יותר גדול. הנמשל של הדבר, שהחץ עצמו זה הצמצום, הצער, הסתרת פנים שאדם עובר. זה הכישלון שאדם עובר בעולם הזה, צמצום שאדם עובר, ביזיון שאדם עובר בעולם הזה. זה כלול בתוך המושג של החץ עצמו. זה הפגיעה של החץ. אנחנו רואים, נסענו לאומן כבר כמה פעמים, לא כל כך רועיל להפחית את המספר חצים. הפגיעות הגיעו, הצמצומים הגיעו. אבל מה ההבדל? מה קורה לאדם אחרי הצמצום? זה ההבדל בין הרע לבין התרופה. כי היצר הרע, שיש לו רשות לראות חצים, קודם כל הוא מצמצם את האדם. אחרי שהוא מצמצם את האדם, הוא בא ואומר לו תורה. הוא אוהב ללמד תורה, הוא אוהב ללמד אותנו. יש ליקוטי מוהר"ן, יש ליקוטי סמך מם. הוא מלמד אותנו תורה מהליקוטי סמך מם. בדרך כלל, מה הוא מלמד אותנו? אחרי הצמצום, אחרי הכישלון, אומר, אתה לא רואה שאתה בן אדם, אין לך תקווה, אתה לא רואה מי אתה בכלל. לפעמים הצמצום בא עם איזה ביזיון, אדם נפל לאיזה תאווה, אבל איזה מידה. הוא בא ומביא לך ראיות וקבלות שאתה חייב להיות. זה מצווה גדולה, זה כתוב בליקוטי סמך מ', בתורה א' בליקוטי סמך מ', מצווה גדולה להיות בעצבות. ואם אתה רוצה להיכנס יותר עמוק בתוך הקדושה במרכאות, אם אתה רוצה להיכנס בזה יותר עמוק, אז יש, זה דרגות. מהם הדרגות של הסמך מהם? בהתחלה זה כבדות הלב. ראוי להיות בכבדות הלב רוב שעות היום. תהיה רציני, מדוכדך כזה, תהיה קצת מדוכדך. אם אתה נכנס יותר פנימה, אתה מגיע לעצבות. אם תתקדם עוד, אתה מגיע לדיכאון. המדרגה הכי גבוהה זה ייאוש. כן, אתה יודע, זה מושגים, כן. פירטתי באופן כללי, נכון? אתה יודע, יש בזה מראה שחורה, יש בזה כל מיני, יש בזה כל מיני בחינות של כניסה לעומק. לצערנו הרב, אנחנו קצת מכירים את זה מהתנסות אישית בכל הדברים האלה. אומר רבי נתן, זה הרעלים של הסמך מהם. הרעלים של הסמך מהם זה הדיכאון, העצבות, הייאוש, שמגיע אחרי הכישלון. אדם נכשל בחודש אחד 4 פעמים. זה מצב די טוב בדור הזה, שהיה נשאר רק 4 פעמים. מה הוא בא, אומר לו? אומר, תבין, 1 + 1 זה שווה 2. 4 פעמים, בחודש אחד להיקשה, לא משנה במה. יכול להיות בעניין פרנסה, יכול להיות בעניין של למידה, יכול להיות בעניין של תאווה, לא משנה. נשאלת 4 פעמים, אתה חייב להיות אדם הגיוני. אנחנו דור מאוד מתקדם, דור מאוד טכנולוגי, מאוד אינטליגנטי. אתה לא יכול להתכחש למתמטיקה של הבריאה. וארבע פעמים בחוד אחד להיכשל, זאת אומרת שאתה עבוד, אתה חייב להתייאש, אתה חייב להיות בעצבות ובדיכאון מהדבר הזה. זה הרעלים של החצים של הסמך מהם. מה זה התרופות? התרופות זה, ואם נתבונן בזה, זה פלא גדול מאוד. אנחנו מקבלים כל כך הרבה חצים, כל כך הרבה צמצומים והסתרות פנים, אבל מי שמקושר עם הצדיק, יוצא מזה רק בהתחזקות ובאמונה ובשמחה. זה כי באמת,
אנחנו לא שמים לב, כי אנחנו בתוך התהליך הזה. אבל אם היינו שמים לב, זה אחד הניסים הכי גדולים, שאנחנו רואים כל כך הרבה צמצומים, ביזיונות, הסתרת פנים, ואנחנו לא שאנחנו מחזיקים מעמד ולא מתאבדים. בן אדם, ככל שאדם מקושר עם הצדיק, רק מקבל יותר דעת, יותר אמונה, יותר התחזקות, שבאמת אנחנו לא שמים לב, זה, כי פשוטו זה נס הדבר הזה. סיפרתי, לפני כמה שנים, ידיד טוב שלי, יום אחד הוא פגש אותי, הוא אמר לי, אני חייב לשאול אותך איזה קושייה. אמרתי לו, תשאל. אמר לי, תראה, עברתי שלושה ימים, הוא אמר לי, אני לא רוצה להרחיב ולתאריך את השלושה ימים האלה, אבל אני אגדיר לך את זה בקצרה, זה היה, ככה הוא אמר לי, זה השלושה ימים השניים של מכת חושך, לא הימים הראשונים, שכתוב הימש חושך. זה כתוב שבשלושה ימים, בשלושה ימים האחרונים של מכת חושך, המצרים מרוב חושך לא יכלו לזוז. אז הוא אומר, לא יכולתי לזוז. את השם שלי בקושי זכרתי בשלושה ימים האלה. לא יכולתי לצאת מהבית, כולי מצומצם, מדוכה, שבור. זה אומר, לקר לי, הנחתי את התפילין עשר דקות לפני השקיעה, אבל כי מהבוקר לקח לי להסתכל על התפילין, להבין מה זה הקופסאות האלה. לא הבנתי לך מה זה הקופסאות האלה. שלושה ימים עבר עליי. הוא אומר, טוב, אחרי שלושה ימים חזרה השמש קצת להעיר, התבהר קצת, כמו שאצל המצרים, גם אצל המצרים אחרי שישה ימים זה חזר האור. הוא אומר, גם לי החזירו קצת את האור, כמו אצל המצרים, החזירו לי קצת האור. הוא אומר, יש לי קצת התאוששתי, אמרתי, אני חייב למצוא איזה חבר, לעשות את איזה שיחת חברים, קצת התחזקות, אחרי מה שעברתי. הוא אומר, יצאתי, יכולתי, אחרי שלושה ימים, הוא לא יכול לצאת מהבית, אחרי שלושה ימים יצאתי מהבית. הוא אומר, הלכתי ברחוב, אני ראיתי מרחוק איזה חבר, אמרתי, ברוך השם שפגשתי אותו, אני חייב לעשות אותו שיחת חברים, ספר לו מה עבר עליי. כשהתקרבתי, הסתכלתי על הפנים שלו, ראיתי שהוא כנראה עבר חודש ימים של מכת חושך, לא שלושה ימים. אומר, הוא היה, הפנים שלו היו כל כך שבורות, כל כך נפולות, שהבנתי שאני צריך לדבר איתו, חזק אותו. ובאמת, הוא אומר, איך שהוא פגש אותי, הוא לא שאל אותי, עכשיו הוא התחיל לספר לי. אומר, הוא סיפר לי מה עבר עליו, אומר לי, ועל זה אני רוצה לשאול אותך שאלה, אומר, קרוב לשעה, אני רק מדבר איתו, כאלה דיבורים של התחזקות, כאלה דיבורים של אמונה. אומר, אם הייתי יודע שלי כזאת שיחה, הייתי מקליט את עצמי כדי לחזק את עצמי אחר כך, אחרי השעה הזאת. לא ידעתי שיצא ממני כאלה דיבורים. אומר לי, השאלה שלי, איך זה יכול להיות? איך זה יכול להיות? אני שלושה ימים בקושי זכרתי איך קוראים לי, ואני מסתכל על התפילין, אני לא בכלל זה. איך יצאו לי כאלה דיבורים, כזה התחזקות, אומר, שנינו מאוד התחזקנו והעיר לנו אור גדול אחרי השיחה הזאת. אומר לי, איך זה יכול להיות שדיברתי את הדיבורים האלה? אמרתי לו, זה החיצים והרפואות של רבנו. שאם אנחנו נשים להם, זה באמת פלא. עובר עלינו כאלה לפעמים ימים חשוכים וצמצומים והסתרת פנים, והאדם יוצא מזה עם עוד דעת, עוד אמונה ועוד שמחה ועוד התחזקות. צריך לדעת, בגלל שאנחנו נמצאים בתוך התהליך, אנחנו לא שמים לב. אבל באמת אין פלא יותר גדול מזה. אין דבר פלאי יותר מזה. בדור שלנו זה בכלל נס שאדם בכלל לא מתאבד מרוב מה שקורה בזה, מרוב השיגונות שיורדים. ולא רק שלא זה, הפוך, מתחזקי. אז זה צריך לדעת, זה הכל נמשך מהראש השנה של רבנו. זה הצדיק, זה החצים של הצדיק, שהצדיק מושך אותם ברפואות, והרפואות זה הדעת. זה הדעת. וכתוב שלפני הגאולה, יש, הרב מחבד אומר, הוא קצת פותח להתבונן מה זה נקרא הדור של העקביים, מי כתב את המשיכה, מה זה דור העקביים. אז הוא אומר, יש, הוא אומר, בכללות יש דורות של המוח, יש דורות של הלב ויש דור של העקביים. מה ההבדל? דור של המוח זה היה השגות רוחניות מאוד מאוד גבוהות. זה הדור של המוח. הדור של הלב זה הרגשות של אהבה, עירה, כיסופים מאוד גדולים לקדוש ברוך הוא. זה היה הדורות של הלב. אומר, הדור של העקביים לא מרגישים כלום. לא משיגים כלום ולא מרגישים כלום. זה היה בימש חושך. זה היה עקבתא דמשיחא, לכן חז"ל אמרו את כל מה שהם אמרו על הדור הזה. אומר, זה הניסיון הכי קשה. זה הניסיון הכי קשה, הבחינה הזאת. אבל כתוב בספרים הקדושים, הוא כותב את זה אבל רק בקיצור נמרץ. אומר שדווקא בגלל זה אין לנו סיוע מצד ההשגות הרוחניות. אין לנו סיוע מצד להרגיש בלב. נשארנו לגמרי זה, בחושך עצום. אז הוא אומר, כתוב בספרים דבר נפלא מאוד.
וכדי לקיים אותנו, איך נחזיק מעמד במציאות כזאת? אין שום סיוע משום מקום, אז נמשך בחינה יותר גבוהה, יותר גבוהה מכל הדורות, לא מהמוח, לא מהלב, אלא מאיפה היא נמשכת? מהכתר. הכתר זה בחינה יותר גבוהה מהמוח, יותר גבוהה מהכתר. זה אור רוחני, מאוד מאוד דק, מהכוונה שקשה לתפוס אותו, קשה להשיג אותו, להרגיש אותו, אבל דווקא האור הזה מאיר לנו במקום שבו אנחנו נמצאים, והוא מקיים אותנו במקום הזה, הבחינה של ההערה הזאת. עכשיו, מכיוון שהאור הזה הוא כל כך רוחני ודק, הוא בבחינת מתי ולא מתי, משיגים אותו ונעלם לנו, משיגים אותו ונעלם לנו. אז הוא קודם כל שומר, דבר ראשון הוא שומר שלא נתאבד. כי אם לא היה כזה אור, אנחנו בדור הזה היה בעיה קצת. זה היה שיטה, היו מפתחים שיטה פילוסופית, למה יש עניין פילוסופי רוחני להתאבד. או מקסימום, בין כל כך אין טעם והעולם משוגע, בוא ניקח חומרי הזיות ל-120 שנה. יש כאלה שהיו, מישהו פעם אמר, אני הייתי מכין כדורי שינה, לפחות ל-30-40 שנה הקרובות, וכדור שינה 12 שעות לישון, מתעוררים. אחרי 12 שעות מתעוררים, הוא אמר, הייתי מכין, הייתי מסכם עם אשתי אישה טובה, הייתי מסכם איתה, איך שאני מתעורר, תביא לי מים לשתות, אבטיח לאכול, לקיים את הגוף, ולוקח אחרי רבע שעה עוד כדור ל-12 שעות. ולהגיד לאשתי, עד שלא יבוא המשיח, אל תעירי אותי. הרבה אנשים רוצים בדור הזה, רק לישון עד שיבוא המשיח. האור הזה הוא זה שנמשך אלינו, ואנחנו לא שמים לב לו, כי מבחינת הוא מאוד רוחני ודק, אז לכן קשה לתפוס אותו, אבל באמת הוא לא רק שהוא שומר עלינו שלא ניפול, אלא נהפוך הוא באמת באמת הוא מעלה אותנו. מה זאת אומרת מעלה אותנו? מגלה לנו דעת חדשה לגמרי. כל התיקון זה בעצם תיקון הדעת, זה הבחינה הזאת. לכן כנגד השלוש מדרגות האלה, שאמרנו, זה מוח, לב והקיבים, אז יש את הבחינה של, כתוב בגמרא, שחכם רוצה להגיד איזה דבר תורה לחכם אחר, אז הוא פונה אליו בלשון, תשמע, בוא תשמע. בוא תשמע זה כנגד הדורות של הלב. בזוהר הקדוש, שזה סודות התורה, שזה כבר השגות רוחניות, שם יש לשון אחרת. תחזי, בוא תראה. נשים לב שמהגמרא לזוהר עלו משמע לראייה. החושים, הראייה, שמיעה וריח ודיבור, אותם, אז כתוב רבנו ארי בתחילת העץ חיים, כותב על זה שזה מדרגות רוחניות, נרמז בזה הרבה דברים רוחניים מאוד גבוהים. אז התשמע זה השגת התורה בבחינת הרגשות הלב. התחזי זה השגת התורה בבחינת ההשגות של המוח, זה השגות רוחניות מאוד גבוהות. עכשיו אין לנו לא תשמע ולא תחזי. מה כן יש לנו? ליקוטי מוהר"ן. מה כתוב בליקוטי מוהר"ן? דה. מה זה דה? רבנו כותב בליקוטי מוהר"ן, בהרבה מקומות זה חוזר על הלשון הזאת, דה. הכוונה שמה שרבנו מתכוון, והלשון הזאת דה, רבנו מתכוון, עכשיו זה כבר תיקון הדעת. מה זה תיקון הדעת? תיקון הדעת זה לא להגיד לנו מה לעשות, זה ללמד אותנו איך להסתכל נכון על הדברים. וזה בעצם האור שנשפע מבחינת הכתר. עולם האצילות. מה? כן. זה גם כן נגד עולם האצילות, נכון. יש בזה הרבה רמזים על הבחינה הזאת. אז הבחינה של הדעת זה, זאת אומרת ככה, אתה לא מרגיש כלום, אתה לא חושב כלום, אתה לא יכול לעשות כלום. אתה גולם, ואתה לומד להסתכל על כל זה בשמחה, בתקווה ובאמונה ובהתחזקות. זה החידוש שרבנו מלמד אותנו. לכן, זה סיפור אמיתי שהיה לפני 4 או 5 שנים, בדיוק בחודש אלול, מישהו נסע פעם ראשונה לרבנו, בא ואמר לי, תגיע, על מה בעיקר להתפלל באומן? אז אמרתי לו, כדי להבין על מה להתפלל, תבין מה זה אומן. אמר לי, מה זה אומן? אמרתי לו, אומן זה מכון לאופטיקה. הכי גדול והכי משוכלל בעולם. רבנו למעשה זה האופטיקאי הכי מומחה מספר אחד בעולם. אז הוא אומר לי, מה אתה מתכוון? מה אתה מתכוון? אני הולך לעשות משקפיים? כן, אמרתי לו, אתה נסע לעשות משקפיים באומן. אז הוא אומר לי, הוא הבין שאני מתכוון למשהו, אז הוא אומר לי, מה אתה מתכוון?
אמרתי לו, שאצל רבנו לומדים איזה משקפיים נכונות להסתכל על המציאות שלנו. זה היסוד הגדול של רבנו, זה הדעת. הדעת זה הדעת, איך להסתכל נכון על המציאות. עכשיו ראיתי משמיים, היה לי רמז, שעמדתי זה קצת בבדיחותה, אבל משמיים היה לי רמז שזה נקודה נכונה. מה היה הרמז? באותה שנה, פעם ראשונה, הגעתי לאומן, ראיתי שלט ענק, אופטיקה אומן. לא ידעתי שפתרו שם. פתרו שם אופטיקה, אמרתי, אולי משמיים זה רמז, שזה ככה צריך להסתכל על הדברים. אבל קצת יותר, בעומק הדבר, מה הכוונה? שהדבר הכי הכי חשוב זה לדעת איך להסתכל נכון על כל מה שעובר, בפרט, על ההצלחות שלנו, די קל להסתכל. באמת, גם זה צריך ללמוד. להגיד, תודה לקדוש ברוך הוא, להעלות את זה למעלה. אבל הכי קשה זה להסתכל על השבירה שקורית. כל השבירה, בין אם זה באדם, בין אם זה בחוץ, בין אם זה בכלל עם ישראל, עכשיו זה בכלל בעולם, כל העולם כבר זה נראה לי נשבר לרסיסים וכל מה שקורה. וללמוד, להסתכל, בכל הרובדים של השבירה, ללמוד להסתכל על זה נכון. ומה זה ההסתכלות הנכונה? כל שבירה זה בריאה חדשה, זה תיקון. בורא עולמות הוא מחריבם. אחרי שהוא מחריבם, מה הוא עושה? בורא את הכל מחדש. זה הנקודה של להבין שכל השבירה זה רק בשביל עלייה, זה רק בשביל תיקון, זה רק לטובתנו הנצחית. למה זה צריך להיות באופן כזה? לא מחשבותיי מחשבותיכם, לא מעשיי מעשיכם, אנחנו לא משיגים את החוכמה האלוקית. הקדוש ברוך הוא יותר חכם איתנו. הוא יודע איך להכין אותנו בעצם לתיקון ולנצח בכל מיני דרכים שאנחנו בכלל לא מבינים. היום בכלל לא מבינים כלום, בכלל לא מבינים. כל אחד ישתגע בכיוון אחר. זה ממש, מישהו סיפר לי, אני מאוד מקפיד לא לשמוע חדשות. הרבה שנים אני לא הקפדתי לשמוע חדשות, אבל אם הייתי שומע, הייתי באיזה מקום, בסדר, זה דיברו. היום אני מקפיד לא לשמוע חדשות. פשוט קשה. זה שידורים ישירים ממחלקה סגורה, זה החדשות היום. בסדר לך, מישהו סיפר לי השבוע שראש הממשלה שלנו, שהוא באמת אדם מאוד מאוד משכיל וחכם, יש לו תוארים אקדמיים, זה לא פשוט, לא לזלזל חס ושלום. אז הוא אמר שעיקר הנדבקים בסיפור החדש, עיקר הנדבקים הם המחוסדים. ולמה הם נדבקים? בגלל הלא מחוסדים. אז לך תבין את ההיגיון הזה. אם אתה אומר שהמחוסנים נדבקים, הרי מה זה מחוסן? זה אמור להיות שיש לו איזו הגנה מפני המגפה. עיקר הנדבקים זה מחוסנים. מי ידביק אותם? הלא מחוסנים שהם לא נדבקים. מישהו יכול להבין את ההיגיון בזה? זה ממרה כל כך לא הגיונית, זה אפילו לא מובן. אני לא יודעת בכלל איך הוא צירף את המחשבה, את הבסיס למסקנה, זה משהו בולבל לגמרי. איך לא מחוסנים, הדביקו את המחוסנים, ואנחנו אשמים. זאת אומרת, מי שלא מתחסן, לא משים אף אחד. אולי יש פה מחוסנים, אז זה לא. אבל איך זה קורה כל התהליך הזה, לא מובן. אבל זה, אמרתי, זה אחד מה... אחד מהלא היגיון שקורה בזה. אז רבנו הצדיק מלמד אותנו איך להסתכל על כל זה נכון. להבין את ההשגחה הפרטית שיש בכל דבר. לדעת לראות את המלכות של הקדוש ברוך הוא, להאמין בו, להישען עליו, להתחבר עם הקדוש ברוך הוא בכזה תוהו ובוהו נורא. והפלא, שזה מה שרבנו אומר, זה הכל רפואות. כל מה שאני ממשיך אליכם זה רק רפואות. זהו מלמד אותנו ומחבר אותנו בבחינה שלא, שמעולם עוד לא היה כזה דבר, כזאת התחברות. רק נגיד לסיום את בכלל שאנחנו מקווים שבעזרת השם כל מי שיכול ונזכה לנסוע לרבנו, אבל כמו שרואים שלא ידוע שום דבר מה ילד יום, אי אפשר לדעת זה, מה ילד יום. אז בכל מקרה, צריך לדעת, איפה שבן אדם נמצא, ברגע שאנחנו מתחברים עם הצדיק, מתקשרים, אם ניסה, מה טוב, אם לא ניסה, אז נשתדל תמיד להתקבץ ביחד, אנשים שקשורים רבנו. ובכל מקרה, מאוד חשוב לדעת, רבנו יכול לפעול גם אם אנחנו לא ניסה לאומן. ברגע שאנחנו רוצים, רבנו איתנו.
הרבה פעמים שמעתי את זה, התקרבתי לברסלב, עד לא היו הנסיעות לאומן, הדרך עדיין הייתה סגורה. הרבה פעמים שמעתי עם רב לוי יצחק בנדר, בשם רב שמואל שפירא, כל הזקנים מהדור הקודם, שוודאי שכל מה שרבנו דיבר על ראש השנה, כל מה שרבנו גילה לנו בתיקונים, הכל פועל בכל מקום ובכל אתר. כשאפשר לנסוע, אז יש לנו הלכה, הלכה למעשה שצריך לנסוע. אבל אם יהיה אונס, צריך לדעת, רבנו נמצא בכל מקום, פועל בכל מקום, הכוח שלו זה לפעול בכל אתר. זה יותר חשוב ההבנה שלנו, ההתקשרות שלנו בדעת, בהבנה, מה רבנו פועל, ואז אנחנו מתקשרים איתו, ואז ממילא כל הדברים האלה קורים. לכן לא, נקווה שהכל יסתדר ונוכל לנסוע כרגיל, אבל בכל אופן לא ליפול בדעתנו משום דבר שיהיה או שזה. כי בכל מקום שנהיה רבנו פועל את כל התיקונים. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.